מוצאי שבת, אתם יודעים, לא רק מדליקים את המדורות, גם אפשר סוף סוף להתחתן אחרי תקופת הקפאה הקלה של תקופת בין המצרים. אם עשיתם את השיקולים הנכונים, אתם תצאו מהחתונה הזו בחיים, אבל אתם יודעים, הקיץ עוד לפנינו ויש לא מעט אירועים. עכשיו אנחנו רוצים ללמד אתכם, או יותר נכון לתת לכם קצת טיפים וכלים, איך לצאת מהאירוע המשפחתי ולהישאר בחיים. בוקר טוב לדוקטור אורלי רידליך, יועצת לכלכלת המשפחה. בוקר טוב, נועם. בוקר טוב, בוקר נהדר. כולנו יודעים שרגע לפני שאנחנו עושים בר מצווה או חתונה, צריך להכין פקם בריא, כדי שנוכל לחיות עם החתונה הזו בשלום ולצאת ממנה בשמחה, אבל אפשר גם לעשות חתונה מתונה, רגועה, וכמה טיפים קטנים יכולים לחסוך הרבה מאוד כסף מההוצאה הכבדה הזו. נכון, בהחלט. חתונה זה אירוע שבמיתוס שלנו אנחנו אומרים אירוע של פעם בחיים. או פעמיים. כן, או פעמיים מניסיון של כמה וכמה מאיתנו. כן. אבל בכל זאת הזוג הצעיר בפעם הראשונה ממש לא מוותר על שום גימיק או פריט שהוא יכול להוסיף לחתונה. זה בא ממניע מאוד ברור. כולנו רוצים שיזכרו את החתונה שלנו לדורי דורות. כן. שיגידו שזו הייתה חתונה מיוחדת שהיו בה המון אטרקציות ואוכל מצוין, ולכן באמת כולם עושים מאמצים ניכרים ומשקיעים המון כסף למטרה הזו. מה שהם לא מבינים זה שבסופו של דבר זוג שרק מתחיל את חייו יכול פתאום למצוא את עצמו מתחיל את החיים המשותפים, איזשהו גירעון של 50,000 ש"ח, וזה כבר מצב, וזה בהמעטה אני אומרת, כן. וזה בהחלט המצב הלא נעים שלא היינו רוצים להתחיל איתו חיים משותפים. כן. איך עושים את זה, אורלי? אני יכול להגיד לך מניסיוני שאני מאלה שהתחתנו פעמיים, בפעם הראשונה התרסקתי, בפעם השנייה כבר הייתי הרבה יותר מתון, וברוך השם זה נגמר טוב. יפה, אז גם אני מאלה שהתחתנו פעמיים. למרות, סליחה שאני קוטע, למרות שהיה נורא קשה לשכנע את אשתי, שהיא חתונה ראשונה, לוותר על כמה דברים שאני לא הסכמתי לוותר בחתונה הראשונה. כן. אני באה בדיוק מאותו ניסיון. זה לא יאמן, ככל שאנחנו משוחחים אנחנו מרגישים שאנחנו יותר דומים, אבל בסדר, נדבר על זה בהזדמנות. כן, זה קורה ככה. זהו, ובאמת המסקנה היא בסופו של דבר, אנחנו, כשחושבים על זה באמת, אז אנחנו רוצים לקשור את חיינו בבן זוג שאנחנו מאוד אוהבים, לחיות איתו חיים טובים ורומנטיים. אנחנו רוצים שאלה שאנחנו אוהבים מסביבנו יהיו איתנו בשמחה הזו, ויתרגשו בשבילנו, כן. וזה מה שבסופו של דבר חשוב באירוע הזה, כן. ולא כל האטרקציות מסביב. עכשיו, אף אחד לא באמת ישב פעם אחת לחשוב מה זה אומר חתונה. כמות ההוצאות כאן היא פשוט, היא בלתי נספרת אפילו. החל מהטבעת של הצעת הנישואים וכלה בליל הכלולות, זוג יכול להגיע סדר גודל, חתונה ישראלית ממוצעת, 300 אורחים, כ100,000 ש"ח עלויות. בהחלט. שזה אני אומרת ממוצע, כי אני כבר נתקלתי בזוגות שבאו אלינו עם עלויות גבוהות יותר של חתונה, ואז כמובן החובות של אחר כך גבוהים יותר. ובאמת זה, עלויות הן החל מהרגע שהוא מציע את הנישואים ונותן את הטבעת, כמובן שזה החל במחיר הטבעת, באירוע של הצעת הנישואין, מסיבת אירוסין, מסיבות חינה, מסיבות רווקים, חגיגות במקווה, כל התשלומים לרבנות, קונים עוד טבעת, כי צריך גם טבעות לחתונה, ומכאן זה מתחיל... עוד לא דיברנו על חינה, מסיבת רווקות, שבת חתן, אין טעם לצאת מחתונה עם רווח, למרות שבסוף חושבים שנשאר קצת כסף, זה לא באמת רווח, זה לא באמת רווח. חושבים שנשאר כסף, באמת, הרבה מהזוגות הישראלים, אנחנו ככה שומעים מזוגות שאנחנו עובדים איתם, בונים על הצ'קים. כן. אבל הם לא מבינים שהמתנות שהם מקבלים בחתונה לא מכסות את העלויות של האירוע. כי בעצם רוב האנשים, ואני מדברת כאן על האורח הממוצע, הלא קרוב מאוד, חושב פחות או יותר עלות מנה, וזה מה שהוא טורח לחסות עם הצ'ק. אז סדר גודל, אתה אומר, האורח ממוצע שהוא לא קרוב אלינו מביא 250-300 שקל לאדם, כן. אוקיי? משהו בסגנון הזה, מאוד תלוי גם באזור מגורים, אני ככה מדברת יותר מהצפון, אז מה שמאפיין יותר בצפון זה טיפה יותר נמוך, אבל עדיין כיסוי של עלות המנה, שזה עלות אחת
מתוך הרבה, כי יש לנו שם חליפת חתן, סמלת קלה, סלון קלות, האולם, הקייטרינג, ההפעלות למיניהם שאנחנו מביאים לאירוע כמובן, הצלם, הדי-ג'יי, הרכב, הטיפים, כל כך הרבה עלויות והוצאות, שמחיר המנה הוא חלק אחד מכל הסיפור, ואם רוב האורחים מכסים לנו רק את עלות המנה, מן הסתם לא נצא מזה ברווח. נכון. וצריך לומר בהגינות, מתנה זה הלוואה בריבית, כי בסופו של יום מי שבא אליך והביא 250 שקל, אתה תחזור אליו ותביא 300 שקל, ואנשים שוכחים שהכסף הזה, שבעצם בסופו של דבר אתה משלם על החתונה שלך לאורך כמה שנים, לפחות עד הברית. בדיוק, זה כמו משכנתה, גם לנו וגם להורים של המתחתנים. ולכן חשוב מאוד לפני שעושים את הצעד הזה, באמת לעשות אותו בחוכמה ובמתינות, ולשקול כל שקל שמוציאים, גם אם לפעמים זה יעלה קצת על האיכות של האירוע, שבסופו של דבר, אתם יודעים, מה לעשות, מי שיוצא מהאירוע לוקח איתו את הרשמים, אז יכול להיות שהוא יכעס שלא היו זיקוקים, יכול להיות. אבל אם הוא יאכל בסוף כינוח טעים, אז הוא ייקח איתו את הכינוח, זה מה שזוכרים הרי, את הסוף. אני אגיד לך בסופו של דבר עוד מעט על מה באמת אנשים זוכרים. כן. אבל בוא באמת נחשוב על הזוג הצעיר. כן. כמו בכל דבר בחיים, אנחנו גם כאן בחתונה, למרות שזה אירוע רומנטי ולא רוצים להיכנס להיבט החומרי, אם אנחנו לא רוצים להתחיל את החיים שלנו עם חוב, אז בהחלט כדאי שניכנס גם להיבט החומרי ונתחיל עם איזשהו מאזן, הוצאות הכנסות. ממש ככה כמו בעסק. מה שזה אומר שמצד אחד נרשום את כל סעיפי ההוצאות שלנו על החתונה. ממש הזוג הצעיר יכול לשבת, לעשות רשימה מסודרת, יש תוכנות גם שעושות את זה. כל סעיפי ההוצאות, ויעריכו את התקציב לכל סעיף וסעיף, כולל ההוצאות הקטנות. לפעמים אנחנו ככה נוטים ככה להתעלם כל ההוצאות הקטנות, אבל הן מצטברות בהחלט. ממש ממש מזכירה לי את אשתי, את אפילו לא יודעת כמה. היא רשמה בדף הזה של ההוצאות אפילו את המנות שאכלו הצלמים והדי-ג'יי, זה פשוט לא אמיתי, וזה מסתבר הוצאה. צלם בא, די-ג'יי בא, אנשי צוות באים, הם יושבים לאכול, זה אוכל, זה כסף. בהחלט, בהחלט. הם לא מביאים מתנה. והם לא מביאים מתנה, בוודאי. אז מצד אחד באמת יש לנו את סעיפי ההוצאות, ומצד שני אנחנו יכולים לעשות איזושהי הערכה של ההכנסות. ובהחלט אפשר לעשות הערכה שהיא די קרובה למציאות אם אנחנו ריאליים. מה שזה אומר, זוג יכול להתחיל להעריך מה יהיה הרכב האורחים הצפוי שלו. זאת אומרת, כמה מהקרובים מאוד, כמה פחות, כמה יגיעו מכל משפחה, מה היכולת הכלכלית של כל אורח שיגיע. ואז הוא יכול לעשות איזשהו אומדן הכנסות שבממוצע, וזה באמת ממוצע גס כי זה משתנה, האנשים הרחוקים ביותר מביאים כ-200-250 שח, שזה פחות או יותר עלות המנה, לאדם אני מדברת. מכרים קרובים טובים יותר יביאו כ-300-400 שח לאדם. לא בטוח. לאירוע. כן, לא תמיד בטוח, אבל זה קיים. הקרובים מאוד כבר מתחילים לדבר על כמה מאות שמתקרבים ל1,000, ויש את אלה שכמו ההורים, סבים וכאלה, שאנחנו מראש יודעים שזו תהיה מתנה גדולה, של 10,000 שקל ומעלה, או כמה עשרות אלפים, או שהורים חולקים בעלויות החתונה. זאת אומרת, יש גם את זה. אם אנחנו יודעים לעשות הערכה מדויקת, בוא נגיד ככה, אני אומרת מדויקת, אבל זה מדויקת ביכולות שלנו. ואחר כך מורידים מזה 15-20% ממה שאנחנו חושבים, כי יש כאלה שלא מגיעים, יש כאלה שמביאים פחות, יש כאלה שמביאים מתנות שהם לא כסף. אז בהחלט נוריד מזה 15-20% ונגיד, אוקיי, זו ההכנסה הצפויה לנו מהחתונה. אם אנחנו עושים את זה, אז אנחנו יכולים בהחלט לראות מאזן, הוצאות מול ההכנסות, ולדעת איפה אנחנו עומדים. אם אין לנו, אז מקצצים קצת, לא לוקחים הלוואות, מקצצים טיפה בתחומים שהם פחות חשובים, או עושים סקר שוק ומוצאים משהו זול יותר, על מנת לאזן את זה, או שבאמת מרגע שאנחנו יצאנו נישואים ועד החתונה עוברת לפחות איזשהו חצי שנה, הנה הזדמנות לחסוך כסף ולהתארגן לקראת. נכון. מהבחינה הזו. אז באמת זה דבר אחד, אז אפשר לעשות מאזן הוצאות הכנסות. דבר שני, באמת כמו בכל תחום שאנחנו הולכים, אפשר להשוות בין הספקים השונים, להשוואת מחירים ולא ללכת למישהו כי ככה החלטנו, כי הוא הנחשב ובזה נגמר הסיפור.
אפשר קצת לתמרן בתאריכים. חתונות בחורף עולות הרבה פחות. נכון. גם במות השבוע יש הבדלים במחירים. בדיוק. חתונות בימי א' יהיו הרבה יותר זולות מחתונות בימי חמישי שכולם רוצים. אבל יש קאץ' בימי חמישי, כי אם אני לקחתי חתונה בימי חמישי, זה לא רק שהיא עולה לי יותר כסף, סביר להניח שלאורחים שלי יהיו עוד כמה הזמנות לאותו יום חמישי. ואז אני עשויה בעצם לבנות על אורחים שבסוף אולי לא יגיעו, או יגיעו בהרכב קטן. עכשיו גם מקומות. יש מיקומים גיאוגרפיים שהחתונה שם הרבה יותר זולה. אז יש אולמות, למי שגר בצפון כמובן, יש אולמות באזור בית שאן למשל, שהם באמת זולים באופן משמעותי יחסית למקומות אחרים. אז באמת כל הקשת הזו של האפשרויות כדאי באמת להשוות מחירים, לבדוק, ואז לבחור את מה שבאמת הכי מתאים לכיס שלנו. ולהתמקח, אל תאמינו לדיג'י שלכם שהוא תפוס כל הקיץ. הוא לא, תאמינו לי, הוא לא תפוס כל הקיץ. תתמקחו, תורידו מחירים, אל תפחדו ללכת על זכות השערה. בסופו של תהליך זה בדיוק כמו שאתם קונים בשוק ירקות. תורידו כסף, תאמינו לי, מקסימום, תתפשרו איפשהו באמצע ולא תשלמו לו את המחיר. בהחלט, אפשר להתמקח ועוד משהו. על מה אנחנו רצים? אנחנו לא בתחרות כאן. עם מי אנחנו מתחרים? עם חברים אחרים שלנו שמתחתנים? עם זוגות עשירים? עם הדודים. יש, צריך לומר שבחלק מהמקרים, ואני ראיתי את זה אצל חברים, יש לחצים מהמשפחות לעמוד בסטנדרט מסוים, מטעמי בושה לדודים או לא יודע מה. באמת, למשל, לא מזמן אני מכיר מישהו שהתחתן, והאבא של הכלה דרש באופן חד וברור שהאלכוהול יהיה תוצרת חוץ, מה שהעלה לו את מחיר החתונה באלפי שקלים. באלפי שקלים. עכשיו, לא נכנס פה לעניינים משפחתיים של אנשים, אבל זה דברים שצריך לדעת לעמוד מולם באופן חד וברור. אדוני האבא יקר, אתה רוצה על כל תוצרת חוץ, תוציא מהכיס. עמדו על שלכם, כי אם לא תעמדו על שלכם, אתם בסופו של דבר צריכו לשלם את זה. אכן כן, וזה באמת לא תחרות, אין מנצחים. יש כאן אירוע שהאורחים באים לשמוח עם הזוג, הם לא באים כדי להוציא לזוג איזשהו דוח הערכה וביקורת על רמת החתונה. ובואו אני אגיד לך באמת, מה כולם זוכרים? הייתה, כי אני ידעתי את האוכל, אני חושב שכולם מתעסקים בסופו של דבר. לא רק, תתפלא נועם, זה מה שחושבים. האמת שלפני, לקראת השידור הזה, ככה ניסיתי לחשוב איזה חתונות אני זוכרת ומה אני זוכרת. וככה שאלתי בסביבתי הקרובה, האוכל מתישהו נעלם מהזיכרון, וגם הגימיקים והזיקוקים וכל השאר הדברים האלה נעלמים מהזיכרון, כי הם חוזרים על עצמם כמעט בכל אירוע. זה כבר לא מיוחד שכולם עושים את זה. מה שבעצם אנחנו זוכרים בכלל בחיים, זה דברים שמעוררים בנו רגש ויוצרים אצלנו איזושהי חוויה. ואת זה זוכרים הכי טוב, זה מה שמטביע את האירוע הזה אצלנו בזיכרון. חוויות ורגש, לא גימיקים ותפאורה, שזה חשוב להבין. בעצם, מה אני אומרת בזה? אם החתן והכלה, נניח, יהיו באולם או בגן לפני, ידברו עם האורחים, יקבלו אותם, ייתנו להם ככה איזושהי תחושה של חיבור אישי, אז את זה זוכרים. אם יעלו במהלך החופה או אחריה, חברים ומשפחה שיסעו ברכות מאוד מיוחדות שכתבו באופן אישי, לא כאלה גימיקים של קליפים וזה, אלא באמת ברכות שבאות מהלב. זה הרי מרגש עד דמעות, ואת זה בהחלט זוכרים. חברים שככה עולים לאיזה מופע קריוקי ספונטני, גם כן, זה מצחיק, זה מרגש. הזוג האחרון שהגיע אלינו החליט שהוא נושא שבועות, חתן קלה, וככה מדבר בפני כולם, ובאמת זה בהחלט הוריד דמעות, ונשאר, אין לי ספק שנשאר חתום בלבבות האורחים. זוג אחר החליט שהוא עושה את 7 הברכות באופן מקורי, יחד עם בני משפחה וחברים קרובים. זאת אומרת, יש לנו אפשרות ככה לתת לחתונה איזשהו נופח אחר, אישי יותר, מרגש יותר, חווייתי, שהאורחים ילכו עם ככה משהו של בום כזה בלב. לא האוכל, לא הזיקוקים ולא כל שאר הדברים הם אלה שיקבעו, האורחים ילכו עם משהו מאוד מרגש, זה יישאר איתם הזיכרון, והם יגידו שהייתה חתונה מאוד מיוחדת. יפה. ולא לשכוח, בסוף כל האירוע הזה, כן? ירח דבש. אתה יודע כמה זוגות באים אלינו ואומרים שהם מוותרים על ירח הדבש? נכון. ואני אומרת, רגע, הרי זו האירוע הכי רומנטי, הכי כיפי, הביחד של הזוג, הרי התחתנו כדי להיות ביחד.
למה לוותר על זה? למה לא לחסוך טיפה בעלויות שגם ככה אורחים לא זוכרים אחר כך? ולצאת באמת לאיזשהו ירח דבש רומנטי וכיף וזוגי, לפני שמתחילים בכל ההתמסדות והקשר של הנישואים וכל ההתחייבויות. מה גם שירח דבש לדעתי זה הטיול היחיד במשך כל תקופת החיים שזוכרים אותו הכי הרבה. כן, אין ספק בזה. זה הטיול הכי משמעותי והכי... אתה זוכר? אני ודאי, איך אני לא יכול לשכוח. אני חושב שהאירוע שלי היה פשוט, החתונה שלי זה היה היום הכי מאושר בחיי, אני כל כך אהבתי את היום הזה, נהניתי מכל שנייה בו, אני כן קיבלתי את האורחים, אני כן בחרתי במקום... החתונה השנייה. כן, ודאי. במקום כל התפאורות האלה אני הכנסתי את אשתי עם שיר שאני שרתי לה, וזה היה הדברים שכאילו לקחתי איתי לחתונה הזאת, זה מה שאני זוכר מהחתונה, כמו שאמרת, את הקטע של הרגש, את הירח דבש, את הטיול המשותף. זה היה היום הכי מאושר, אין ספק. כל עוד הוא עומד בסטנדרט עד היום של הכי מאושר, מבחינתי, אני חושב שהצלחתי. לגבי הפרופורציות, חברים, זה באמת מילת המפתח פה בעניין הזה. זאת אומרת, הכל תלוי בכם. אתם רוצים לבזבז את נפשכם לטובת אירוע אחד, אז בבקשה. ואם אתם רוצים לחיות אחרי החתונה קצת יותר רגוע, אז באמת כנסו לפרופורציות. תקבעו לכם תקציב שאתם יכולים לעמוד בו, ותעשו את כל המאמצים, לא לחרוג ממנו. מעבר לזה, אין בעצם מה לומר. יפה. יש לומר משפט אחד אחרון, בדיוק במה שאמרת, שזה מפתיע בעצם שאם הזוג ידע להתמודד נכון מבחינה כלכלית עם האירוע, הוא ידע להתמודד נכון גם עם החיים המשותפים אחר כך. את יודעת מה, אולי זה היה מוסר ההשכל של כל השיחה שלנו על החתונה הבאה שלכם, והכי הכי חשוב, שיהיה במזל. בהחלט, מזל טוב באמת. תודה רבה דוקטור אורלי ליכי, יוצאת לכלכלת המשפחה. בוקר נהדר. תודה רבה, נועה. להתראות.